אני רוצה לטייל איתך. אבל פעם קודמת שטיילנו, זה היה על הפנים. היינו בצופים. אם מתחשק לך משהו אחר עם כל החברים בכיתה, אבל עכשיו חורף קר לי בעורף, לא יוצאת מהמיטה. אם המורה קצת מציקה והאחות מעיקה, צא מהחדר, אל תהיה עדר, בוא לתנועה. אם אתה קצת עצוב ואיבדת את הגרוב, אתה דבוק לספה, יש טיול בשבילך. בוא לטיול, יהיה כזה קול, הקבוצה והקן, כל הבוגרת יהיה כזה סרט, משהו שווה. מסלול מאתגר, מדריך משפר, מדריכה מעולה, יום בלי מקלחת, תזיז את התחת. הטיול בשבילך. בשבילך. איך נרשמים? אז איך נרשמים? אני בכלל לא יכול! יש כדורגל, כואב לי השכל. אם תסבול. אין מה לעשות, אסור לחכות. אני לא מוותר. הטיול הכני, אתה ואני. אתה מבין למה אני חותר? אם אתה קצת עצוב ואיבדת את הגרוב, אתה דבוק לספה, יש טיול בשבילך. בוא לטיול, יהיה כזה קול, הקבוצה והקן, כל הבוגרת יהיה כזה סרט, משהו שווה. מסלול מאתגר, מדריך משפר, מדריכה מעולה, יום בלי מקלחת, תזיז את התחת. הטיול בשבילך. תגיד לי חבר, האם אתה זוכר את המדריך אוחז חזק לידך המליאה? בוא לטיול, יהיה כזה קול, הקבוצה והקן, כל הבוגרת יהיה כזה סרט, משהו שווה. מסלול מאתגר, מדריך משפר, מדריכה מעולה, יום בלי מקלחת, תזיז את התחת. הטיול בשבילך. בוא לטיול, יהיה כזה קול, הקבוצה והקן, כל הבוגרת יהיה כזה סרט, משהו שווה. מסלול מאתגר, מדריך משפר, מדריכה מעולה, יום בלי מקלחת, תזיז את התחת. הטיול בשבילך. נו אחי, השתכנעת? כן, בדוק אני בא.